היי נשים, מה קורה? שוב פעם, אני מיכל, והנה אנחנו היום בעוד סקירה של גלוסי בוקס ינואר 2013. למה אמרתי 2013? אנחנו ב-2014, אז 2014. אז הנה הקופסה של גלוסי בוקס שלחו לי, ועכשיו אני אראה לכם את התגובה שלי. האם זה יהיה וואו, או שזה יהיה אאו? וכמו שאנחנו עושים בשעבה, רגע, הנה. וכמו שאנחנו עושים בשעבה, מיכל, תנסי שוב. וכמו שאנחנו עושים בשעבה, למה זה הפעם לא יוצא לי בצ'לק? למה? אני פשוט אפתח את זה. וואי, הפעם הם עשו את זה ממש חזק. הצפוניים שלי כואבות. אאו, אצבעות, אאו. טוב, פתחתי. ועכשיו... אאו, נפל המגזין הסגלגל של גלוסי בוקס. אז כן. אני כל הזמן מכירה את זה. אתם מכירים את המגזין הזה? לא שמתי לב, יש שלג, כאילו חורף, שלג, בוא נראה לכבוד מה זה. גלוסי בוקס חוגגת שנתיים, מזל טוב. יש פה מחברת סוטיס הנחה, אם אתם קובעים אצלם תור לאבחון אור, אז אתם מקבלים 10% הנחה על המוצרים שלהם. וגם יש פה הכדור שישמור לך על החזיות הקרובות ללבך. לליבך. רק למנויות גלוסי בוקס הנחה של 10% באתר המכירות של זה סוג של כדור לחזיות. אז זאת הכוונה. כן כן, קצת מטריד. וואו, תראו איזה קופסה יפה. תסתכלו, תסתכלו, איזה מבאי. כמובן שזה לכבוד השנתיים. אני אסיר לה. זאת הקופסה הכי מהממת שראיתי עד היום מגלוסי בוקס, והיא נורא מבריקה, נורא. הנה הסמל של גלוסי בוקס. או, גם פה יש את הסמל של גלוסי בוקס. מה אתם אומרים כשאני אפתח את זה? כן, כן, כן. כמו פעם קודמת, אני עוצמת עיניים, אתם רואים קודם, ואז אני רואה. 3, 2, 1, גו. מה ראיתם? מה ראיתם? ספרו לי. וואי, זה תמיד הפוך. זה מה שראיתם. אז יש לנו פה את הכרטיס, ופה רשום את כל המוצרים. זה נראה כמו קאפקייקס. תראו איזה חמוד. אז בואו נפתח. שלם, שלם. טאראם, טאם טאראם. בואו נראה מה יש פה. דבר ראשון שאני רואה כאן, מללין, הללין. אני אוהבת את ללין. אז יש פה... כף, מה זה אמור להיות? סט נייל פייל. זה לציפורניים, איזה חמוד זה, תראו. ופה יש ריץ' ראץ' ויו, איזה מקסים זה. זה כאילו לציפורניים, יש פה ממש סט. יש פה פצירה וגוזר ציפורניים וכל מיני דברים לעשות פדי ומני. אבל הקטע הוא שאפשר למצוא דברים כאלה בגרושים. וגם יש לי מלא מלא כאלה, אז כן, נראה לי אני אקח את זה מתישהו לטיול. הדבר השני שאני רואה כאן זה מחברת סוטיס, הדבר הזה שהופיע. מה זה אמור להיות? מה זה אמור להיות? טוב, אז זה בעצם מסכת לחות והזנה. בואו נראה. יש איזה ריח מאוד יקר, אם יש דבר כזה. מגניב שזה בצבע ירוק בהיר. וזה לפנים, עד כמה שאני מבינה מזה. הדבר הבא שאני רואה כאן זה פוט קרים. פוט קרים, מן הסתם, שזה אומר קרם לרגליים. אם הרגליים שלכם יבשות, זה מחברת לקה, שזו חברה די מפורסמת. בואו נריח את הריח של זה. זה בעצם קרם רגליים בריאותי,
שזה בעצם לחיטוי והוא נועד להרגעה של האור. זה ממש סמיך. על הריח לא התעלפתי. אני לא כל כך אוהבת את הריח. לא, אני לא אוהבת את הריח. ניתן את זה לאמא שלי. הדבר הבא שאני רואה כאן זה... טוב, אז הדבר הבא שאני רואה כאן זה בעצם קרם מתחת לעיניים, שזה בעצם אמור להעיר אתכם, כאילו, מעייפות ואני עייף. אני ער, אני... וואו, עולם שלם סביבי. הנה, סה קטנה, דוגמית, קמצנונה. בוא נראה. האמת שהדוגמית לא קמצנונה, זה די הרבה יחסית למתחת לעיניים. ריח של תרופה של אישה מבוגרת. יש לי קטעים עם נשים מבוגרות, אם שמתם לב בשאר הסרטונים שלי, אני כל הזמן מדברת עליהם. לפי מה שאני קוראת כאן, זה גם אמור לסלק קעויות מתחת לעיניים. עוד מוצר שאני רואה, לנקום! לנקום, אם אתם לא מכירים, כנראה שאתם לא חיים בפלנטה הזאת, כי זו חברה... אחת המוכרות. בוא נראה מה זה. אני כבר רואה שזה לא לגילי. יש לי הרגשה שזה לא לגילי ושזה לאנטי-אייג'ינג. בוא נראה אם אני צודקת. איפה לנקום? איפה לנקום? הנה. דרימטון. אוקיי? ככה קוראים לזה? טוב, אז זה לכאלה שיש להם פיגמנטציה. מגוון אור בהיר עד כאב, וזה בעצם יוצר גוון אור יפה יותר. אני לא יודעת אם אני צריכה להשתמש בזה, האור שלי הוא צעיר ויחסית הוא בסדר, כאילו הצבע שלו סבבה. דוגמית חמודה אך מסריחה. טוב, אז טעיתי טעות חמורה. הדבר הזה, אני חושבת שאני כן יכולה להשתמש בו, כי מה שאני רואה כאן זה את זה, שזה בעצם כאילו היה כאן. חושבת שאת מספר אחת? כן, לא, כן, לא, כן. חדש, דרימטון, או איך שלא אומרים את זה, סרום מותאם אישית המסייע בתיקון גוון האור, כתמים קיים, חוסר אחידות גוון האור, מראה פגמים באור. את בעצם אורחת את זה וזה מתקן את גוון האור שלך והופך אותו לאחיד, ליפה וואו, גלמר כזה. אתם יודעים למה אני מתכוונת? אז בעצם הגוון שאני קיבלתי זה גוון מספר 2. קצת מבאס שגלוסי בוקס בוחרים מה הגוון שלנו, כי אם אני בהירה זה אומר שאני לא יכולה להשתמש בזה. אז לצערי אני בהירה, אבל נראה לי שבינוני יכול להתאים לי. זה גוון אור בינוני, מסייע לטיפול במראה עמום או גוון צהבהב. השכיחים בפרופיל פיגמנטציה מספר 2, אני לא מבינה בדברים האלה, בקיצור. וזהו, אין יותר כלום. סך הכל 5 מוצרים. אני מאוד מאוכזבת מהקופסה הזאת, אני אגיד לכם את האמת. אני ציפיתי שמשום שזאת תהיה קופסת השנתיים, אז הם ישקיעו וזה יהיה טיפה יותר חגיגי, אבל רוב המוצרים ילכו לאימא שלי, אז נראה לי שהיא דווקא תשמח לקבל אותם. מה, כאילו... מתנת יום האם. אז כן, בשבילי מוסי זה אחלה, בשבילי זה... אימוש! מה שכן, אני תמיד רוצה לצאת בהרגשה חיובית. הדבר שהכי אהבתי בקופסה הזאת זה בעצם את הקופסה עצמה. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וכמובן אני מקווה שנהנתם מהסרטון. טוב, אז נתראה בסרטון הבא, ביי!